עברו אלפי שנים ועדיין מנסים לחשוב ולהבין איך זה יכול להיות שעם קטן אחד אשר יושב בדד עוד חי ולא עבד מי יגלה את הסוד הכל, וזהו נס גדול עליו נודה בכל למלך העולם כי לא אחד בלבד עלינו כבר עמד אבל השם אחד מצילנו מידם Unstoppable. They bend us hard, but we don't break. There's nothing that.